אני שואל את עצמי, רבותיי, כמה פעמים בחיים שלנו יש לנו מקום של במקום שלנו אנשים משתדל להיות איש? יש קטע כזה של מה אכפת לי, אף אחד לא עושה כלום, גם אני לא עושה. שנייה אחת, עצור בן אדם. ואם אף אחד לא עושה, אולי אתה באמת תעשה. מה דעתך? הנה, היה אחד שפרסם אותו הכתוב. הקדוש ברוך הוא שולח לו דרישת שלום חמה מן השמיים. על מה? על זה שכולם לא עושים כלום, אפילו משה רבנו, והוא עושה. מלמד, אומרים חז"ל, שבמקום שיש חילול השם אין חולקים כבוד לרב, שנאמר, מה כתוב בפסוק? אין חוכמה ואין עצה ואין תבונה ואין תבונה נגד אדוני. אין חוכמה ואין עצה ואין תבונה חשובה לפני השם, אפילו יש פה רב, לא יודע מי, יש חילול השם, לא חולקים כבוד לאף אחד. פנחס לא עושה חשבון, ורבותיי, במעשה שלו הוא מציל את כולם. אני שואל את עצמי, רבותיי, עוד פעם, בשנית, כמה פעמים בחיינו יוצא לנו מציאויות שהאחרים לא עושים, ואני פותר את עצמי במילה שאין, מה אכפת לי, אף אחד לא עושה, למה שאני אעשה? למה שאתה תעשה? אם אתה באמת אוהב השם, אם אתה באמת אוהב ישראל, אם באמת יש לך אכפתיות, ואתה בן אדם אחראי ואכפתי, והדברים נוגעים ללבך, ואתה מבין שיש פה סכנה. אתמול הלכתי לקנות משהו, נכנסתי לחנות ליד הבית. אוי ואבוי, אני עד עכשיו יש לי צמרמורת עם מה שראיתי. זה לא יומן כי יסופר. אמא אחת עזבה את הילדה שלה. רבותיי, אם אני לא שם, הילדה נדרסת מתחת גלגלי המשאית. אמא אחת עזבה את הילדה שלה, עזבה לה, הילדה לקחה משהו מהחנות, זרקה חוצה, יצאה, נפלה מתחת גלגלי של המשאית, המשאית, שם מתחילה לנסוע, הילדה נכנסת מתחת גלגלי של המשאית, לקחת את זה. והוא נוסע! רצתי, הוצאת אותה החוצה! מה את עושה? אני אומר למישהי, תגיד לי, מה אתם יושנים? אמרתי לי, זה לא הבת שלי. מה? חבר'ה, זה רציני מה שאני שמעתי באוזן שלי? לא רציתי לרדת עליה. בחורה חילונית, בת 20, 20 ומשהו, לא יודע בת כמה היא. מה אני עכשיו את זה? להיכנס לשטויות, לשחילול השם? לא, בואי נראה. עצם עובדת רואה ילדה על כביש. היא לא עובדת תחת הגלגלים של המשאית. איך יכול להיות ש... רבותיי, אני שואל אתכם שאלה, יש דבר כזה, בן אדם רואה מישהו טובע, לא זז? בן אדם רואה מישהו עוד מעט נדרס? טוב, מה אני עושה? זה לא אח שלי. זה יותר רציני. זה לא הבת שלי. מה? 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 מה הולך כאן?